מה אני יכול לדבר עם דרור? מה אני יכול? מה הקשר? בסדר, אמרת לך? מה זה? אמרת לך? ברור שאמרתי לו. מבין? כן. בטוחה שיהיה משימה אחרת שאתה... בדיוק. זה פשוט, אם אני לא טועה, זה לא פעם ראשונה שבוחרים אותי עם דרור. היה עוד איזה משהו שהייתי עם דרור במשהו. לא. כן, כן, כן. זכור לי שהיה עוד איזה משהו שהייתי עם דרור. לא, היה את המכוניות שהחלפת עם דרור. היה לי איזה... זכור לי שהיה משהו שזה לא פעם ראשונה שאני עם דרור במשהו. אני אומרת לך, היה את המכוניות שאתה החלפת איתו. לא יודע. בטוח? כן. כאילו איכשהו מצוותים אותנו לדברים כל הזמן, לא מבין את זה. בסדר. מה איתך? בסדר, היום שהייתה שיחה ממש טובה עם יובל. למה דיברתם? שיחה ארוכה, האמת. וואלה. שמה? על כל השאלות האלה. איזה שאלות היה לכם? היה... אם אנחנו קנאים. היה... את קנאית? כן. במה זה מתבטא? אני קנאית לאנשים שקוראים אליי. במה זה מתבטא? ברכושניות. שמה? לא, אבל זה היה שיחה, זה נגיד הייתה שאלה מצחיקה. אתה מבין? למה? כי נתתי סיטואציות עליך, אני מת. על אנה, ובכללי, כאילו על בן זוג שהיה לי. אז לא שאני קנאית, אני פשוט קשה לי עם זה שבן אדם אחר הולך, כאילו עם החבר שלי ילך וידבר נגיד עם אנשים אחרים על סיטואציות ש... מה זה נובע נגיד? הקנאה? מאהבה, זה בן אדם. זה מקום טוב. מה עוד היה? רגע, ברח לי. יובל! איזה שאלות היו לנו? למה אבל את חסרת טקט? למה? למה? הדייט הכי מוזר. למה אבל? מה אתה אוהב בעצמך? מה לא יודעים עליך? זה יותר נוחות. ואם אנחנו קנאים? כן. הבנת? למה? למה? מה הבעיה? למה? נו. כי אני משתפת אותך. נו. סבבה, נו. זהו, אין לי שאלות. ומה היה התשובות שלך? מה לא יודעים עליי? אני הייתי שאני מרגרינה. ושאני משחקת אותה, כאילו, גם בחוץ, בחיים עצמם. בן אדם קר. בן אדם שכלום לא חודר אליו. מכיר את זה? כן. ושאני בבפנים שלי מרגרינה. ויש פה עוד דיירים בבית שלא יודעים את זה. כן. שאני מרגרינה. שאני סופר רגישה. שכשאני אוהבת, אני אוהבת אמיתי. זה אני יודע. והיה גם שאלות, מה אני הכי אוהבת בעצמי? מה את הכי אוהבת בעצמך? אז אני הייתי שאני אוהבת את הלויאליות שלי. שאני אוהבת את הרגישות שיש בי. לויאליות למה? אני אוהבת את העקרונות שלי לעצמי ולאנשים. שאני אוהבת. שאני אני, לא משנה מה. שאני תמיד הולכת עם הדרך שלי. שאני מאמינה בעצמי עד סוף הדרך. הרחבתי, אבל זה פשוט היה מלא. יובל גם שיתף וזה נפתח? כן, בטח. מה זה? היה לנו את השיחה הכי ארוכה פה. מכולם. מגניב. תאריכי את זה. לא, לי וליובל תמיד היו שיחות טובות פה ושם, אבל... אבל זה יצא מזה משהו טוב בסוף, מה את רוצה? כן, פשוט התפלאתי שזה יהיה יובל, רציתי שזה יהיה איתך, האמת. נראה לה שהיו שמים אותנו ביחד, נו, מה, גדובה? לא, אתה אומר שאתה לא מכיר אותי, סו... מן הסתם ששימו אותנו ביחד. חייבת לעקוץ, כאילו? כי מה זה לא במוד? מה זה לא בווייב? טוב, בקיצור, אז זה היה סבבה, היה ממש בסדר. אני שמח מאוד לשמוע, באמת. ממש כיף. באמת שמח לשמוע. מוזר, אבל סבבה. מה? היה מוזר, אבל בסדר. למה מוזר? לא, סתם מוזר, לדבר, כאילו לשתף בן אדם שלא בהכרח חבר שלי פה. מה זה אומר לנו? אולי. שאולי צריך להיפתח נגיד כאילו לעוד אנשים וזה. לא, לי ספציפית מוזר להיפתח לבן אדם ולדבר עם בן אדם על הרגשות שלי. זו השיחה הכי עמוקה שלנו, אני חייב לציין. אתה מזיין את המוח ברמות. וואו, זו השיחה הכי עמוקה שלנו, אני חייב לומר. אתה מבלבל את המוח ברמות. לא, באמת עכשיו. זה לא נכון. אתה חרא של בן אדם. תקחי את זה כשיעור, כי שאולי אנחנו כזה צריכים להיפתח לעוד אנשים. בכללי, כי אנחנו לעצמנו כזה. שכאילו וואלה זה גם לא יכול לצאת מזה משהו רע אם נפתח לעוד אנשים, מבינה? אני חד משמעית. אני מנסה למצוא את הפתח הזה, כאילו זה יוצא לי קצת עם רועי, זה יוצא לי קצת עם... יצא לי עם תהילה. זה דווקא טוב. כן. לא, אני בעד.
אני בעד, אני בחיים לא אמרתי לך לא להתחבר לאנשים, או לא לנסות לא, אני אומר, את אומרת, זה לך מוזר, אז תראי, זה כאילו... לא, היה לי פשוט מוזר כי הבן אדם אני לפחות בחוץ, גם בחיי היום שלי, אני נפתחת אך ורק לחברה שלי. נו, הנה. או לאמא שלי. באיזה הרגשה טובה יש לך עכשיו? לא, אין לי הרגשה כזאת טובה, כי עכשיו הבן אדם הזה יודע עליי משהו, אבל בסדר. זה בעיניי דפוס מגונה. עכשיו ככה. לא, הייתה שיחה טובה. נקווה שהיא לא תתנקם בי בהמשך. לא. שאלתי אותו כל מיני שאלות על שני, על הזוגיות שלו, על דייטים, על רגשות. מגניב לגמרי. כן. היה סבבה לגמרי, האמת. יופי, חיים שלי, אני שמח לשמוע. ראיתי שאת בטוב כזה היום. עכשיו לי בטוב? כן. איפה הייתי בטוב? כל היום הייתי חרא. לא ראיתי את זה. תשמעי, אני כרגע בתוך הקופסה שלי עם עצמי, כן? אבל ממה שהרמתי את הראש, יחסית זה נראה שאת סבבה לגמרי, אני לא יודע. פה שיחה עם חן, פה שיחה עם תהילה, פה, שם, כזה, מצאת עצמך היום. נתת ללב שלך להתבטא. כן, קצת. לפחות ממה שאני ראיתי, כן? לא יודע באמת מה את עוברת. מהביפרש. לפני הביפרש, על הפנים. כן? כן. מה שתית? מה זה היה? אייס קפה כזה. מה, עם לוטוס? כן. גם